השרה מירי רגב מתייחסת היום בפעם הראשונה לחשיפת חדשות 10 את יומן הג'ובים של עוזרה האישי איתן כהן ובו כוונות לכאורה למנות מינויים פוליטיים. רגב תקפה את הפרסום והלין על כך שהיא מתקשה לנהל את המשרד שדיונים ותכתובות פנימיות בו מודלפים לציבור. איך נולדו בדיקות הפוליגרף בלשכתה? דיווחו של כתבנו הפוליטי ספי עובדיה. כעת הזמין את שרת התרבות והספורט גברת מירי רגב לשאת דברה. השרה רגב לא היססה להפגין היום את כעסה. אני מוכנה ללכת עם חמה על הראש ביום שמש יוקדת. אין לי ממה לפחד. כל מה שאני עושה בתיאום עם היועץ המשפטי של המשרד. כל מה שאני עושה בתיאום עם הגורמים המקצועיים. כך בהתייחסות ראשונה בפורום סגני ראשי הרשויות, מגיבה השרה רגב לחשיפת יומן הג'ובים של עוזרה הקרוב. אף מילת הסבר לא שמענו על היומן, אבל בהחלט כעס רב על העובדה שנחשף. מעולם לא נתקלתי בתקשורת שרודפת אותי באופן אישי, ולא לחינם נמצאים פה דווקא ערוץ 10, מחיאות כפיים להם. הנה הם פה, דווקא הם. למה דווקא ערוץ 10 פה מכל התקשורת? פתאום פורום סגני ערים מעניין אותם, ממש. קהל שומע היה עועד ברובו, ומי שלא הוא שתק על ידי המיטב מהר מאוד. אני טוען עם כל הכבוד לשרה, ויש לי כבוד, היא גם שרה שלי, שהבעיה הגדולה זה ההתנהגות שלה, ההתנהלות שלה וההתלהמות שלה. עם ההתלהמות הזאת אי אפשר להגיע לשום דבר. גם אם היא עושה דברים טובים, כשהיא מציגה אותם בצורה שהיא מציגה אותם, הם נראים נורא והיום. אבל אי אפשר להגיד שהיא לא עושה דברים מן השורש, מן השורש. פשוט צריך לשמוח שיש שרה כזאת. שרת התרבות והספורט הלינה בפני סגני ראשי הרשויות, כי היא מתקשה לנהל את משרדה כשציטוטים ורישומים מביכים מגיעים לידיעת הכלל. לא יכול להיות שאני יושבת בדיון סגור ומקליטים אותי. לא אמרתי שום דבר שהוא לא חוקי. לא עשיתי שום דבר שהוא לא חוקי. ואכן רגב נמצאת בעיצומו של מסע נגד עובדיה, אלה מהעבר ואלה הנוכחיים. בתחילת השבוע כינסה כמה מהם לישיבת חירום, שם העבירה לנוכחים מסר חריף של חוסר אמון. היא הוסיפה כי האמון שלה הושב באחד העובדים שעבר בדיקת פוליגרף מיוזמתו. המסר היה ברור גם לעובדים אחרים שטרם נבדקו, רק בדיקה פרטית במימון עצמי יביא לניקוי שמה מול השרה. ולמי שהיו שאלות, הוא נשלח לעובד אחר בלשכה, שהבהיר לו את מידת הנחיצות בבדיקה. הם רודפים אותי אישית מהרגע שהגשתי נגדם תביעת דיבה. הבוקר כבר פנתה התנועה לאיכות השלטון ליועץ המשפטי לממשלה יהודה ויינשטיין, בבקשה שאיפה להפסיק את הבדיקות. התנועה הציגה חשש מפני שיבוש הליכים עתידי, ישנו יסוד סביר להניח, ואחדים מן העובדים בלשכת השרה יהיו עתידים להעיד במסגרת הליך משפטי, נכתב בפנייה לויינשטיין. אז מה בדיוק אמרה השרה רגב לעובדים באותה שיחה שגרמה להם להבין שהם צריכים להיבדק בפוליגרף? התשובות אצלך, ספי. אני אנסה לך עוד אחרידה. נניח שאדם קרוב אלייך היה מספר לך שהוא איבד בך את האמון, אבל באותה נשימה היה מספר שאדם אחר שהוא איבד בו את האמון עבר פתיגת פוליגרף, ואז האמון הוא שב לו. זה פחות או יותר המשל והנמשל שמה שהתרחש באותה ישיבה בתחילת השבוע עם כמה מעובדי משרדה של השרה רגב, ואם מישהו היו שאלות הוא יכול ללכת לעובד באינסטנציה קצת יותר בכירה, ושם הוא קיבל את הדברים, את התשובה היותר ברורה. זה כבר כמה וכמה עובדים שעברו פוליגרף, חלקם לפני אותה ישיבה, חלקם אחרי הישיבה הזו, וצריך לומר, הפרשה הזו ומה שמתרחש בלשכה הופך גם למשהו שמעסיק לשכות נוספות של שרים בליכוד. כמה מעובדי הלשכה פנו ללשכות אחרות בבקשה לקבל עצה, לקבל סיוע. המצוקה שם היא גדולה, לא לחינם התנועה לאיכות השלטון פנתה ליועץ המשפטי לממשלה בבקשה שימנע את אותו ניסיון להטיל מורה לעובדים. ספי עובדיה, תודה רבה. תודה.